אנחנו בשער השני, הדרכים שהתעורר האדם לשוב בתשובה, אמרנו שרבן יונה אומר שהתשובה היא לא רק חסד שעשה הקדוש ברוך הוא, אלא הוסיף חסד בזה שהוא מעורר את האדם לשוב בתשובה, בשש סיבות, שש דרכים. אמרנו שהדרך הראשונה זה הצרות, האיסורים, שמעוררים את האדם ואת העם לחזור בתשובה. הדרך השנייה היא ימי הזקנה וימי השיבה. כאשר ישנם ימים שיש חולשה וכוחות הגוף, ואפילו סימנים חיצוניים כמו שיער שיבה, כל אלה באים להתריע על האדם שזמנו מתקצר, והימים האלה צריכים להביא אותו בתשובה. וראינו שאחד הדברים שחכמים מגנים, לאדם שהוא זקן ובכל זאת תמשיך לעבור עבירות כמו איש צעיר, למרות שהכוחות שלו כבר לא אותם כוחות והוא נחלש וכדומה. אומנם כולכם צעירים ברוך השם, אבל תופתעו עד כמה זה עובר מהר ומגיעים לזקנה. ואומר הרב, אנשים צדיקים וישרים, ככל שרואים את הסימנים האלה, זה מביא אותם לחזור בתשובה. אמרו אבותינו זכרונם לברכה, בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 לשוח, בין 100 קילומטר עבר ובטל מן העולם. השאלה היא מה מטרת המשנה הזאת? משלמה, חלק הראשון, 5 למקרא, 10 למשנה, 13 למצוות, 15 לתלמוד, כל 18 לחופה, כל הדברים האלה זה הוראות, מה לעשות. אבל מה צריכים לספר לנו? שבין 90 הוא כבר מתכופף ובין 100 הוא בטל מהעולם, מה זה נותן? ויש את האדם, בשביל מה להגיד את הדברים האלה. והייתה כוונתם זיכרונם לברכה להזהיר על התשובה, שיחשוב האדם על קיצו בהגיעו אל ימי זקנה, אם לא זכה לעשות כן בימי בחורותיו. ואחרי כי קרבה לבוא איתו, יעזוב חלצה הגוף את אבותיו, יתקן נפשו. ולפי מאות השנים הבאות ימעיט בעסק העולם. והתייחד תמים להתבונן בעירת השם, מתקן מידותיו, לבקש תורה ומצוות. מה שאמרו בין 90 לשוח, מלשון לסוח, לשפוך שיחו, לסוח בשדה. כי אחרי שהגיע ל-90, ראוי לו להיות כל עסקו בתפילות ותהילות, השם, נסיח ונפלאותה. דיבר שלמה המלך בעניין ימי הזקנה, שלא התעצל האדם מעבודת השם מדבריו, ואמר בבוקר עזרה את זריך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, אז זה או זה, ואם שניהם כאחד טובים. המשיל ימי הילדות והשחרות לבוקר, וימי הזקנה לערב, והזרע דרך משל לבנים ותלמידים. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, מסכת יבמות, נשא אישה בילדותו, יישא אישה בזקנותו, העמיד תלמידים בילדותו, יעמיד תלמידים בזקנותו, כי אולי יצליחו בני הזקונים בתורה ובמצוות יותר מבני הנעורים. כן התלמידים אשר יעמיד בזקנתו, אולי יצליחו מן הראשונים, או יהיו כאחד טובים. אסור לאדם לומר, אני כבר עשרות שנים לימדתי תורה, יש לי הרבה תלמידים, עכשיו הוא ילך לנוח, הוא כבר לא צריך להמשיך ללמד. לא, בערב אל תנח ידע, אתה לא יודע מאיזה מהם יכשר, אולי דווקא התלמידים שתלמד לעת זקנתך, היו יותר טובים. והם עשה ברבי עקיבא, שהיו לו 24 תלמידים, וכולם, 1,000 תלמידים, וכולם מתו במגפה, ובימי זקנותו העמיד 5 תלמידים מהדרום, והם העמידו את כל העולם. אז אתה לא יודע איזה מהם עכשיו, או אפילו זה וזה טובים, גם אלה וגם אלה. כלומר, הוא מעודד את האדם שהכוחות הגוף נחלשים, דווקא להגביר אז את חיי הרוח שלו. המטרה היא שכאשר התאוות נחלשות, אז אדם יקדיש את כל כוחו לחיי הרוח. אחרי כן אמר, הוא מתוק האור וטוב לעיניים לראות את השמש. פירוש. חזר לדבר על ימי הזקנה, כל ספר קהלת לדבר על הזקנה, שימשיל אותם לילד. הוא נמנה כי הזקן לא יטעם את אשר יאכל ואת אשר ישתה. אמר, יש לו לזקן ליהנות במאור השמש, אל תקצר נפשו עליו. בקוצר הנפש מונע את האדם ממלכת שמיים. וירב לו האור, אשר יארחנו לעומת ימי החושך הבאים. אומר הרב, אדם זקן לא יתייאש מחייו ויגיד החיים האלה בין כך לא שווים כלום, אני לא יכול לתרום שום דבר, אני לא יכול ליהנות משום דבר, אין לי הנאות בחיים. להפך, הוא צריך כל יום להוקיר ולדעת שביום הזה יכול לעשות דברים נפלאים בתורה ומצוות, בתשובה,
ולכן ימי הזקנה הם מאוד מאוד חשובים, כי אם שנים הרבה יחיה האדם, בכולם ישמח, ויזכור את ימי החושך, כי הרבה יהיו, עוד יהיו ימים שלא תוכל לתקן כלום, לא תוכל לעשות שום תורה ושום מצוות ושום תיקונים, אז תשמח בכל יום שנותנים לך, גם כי הזקין האדם מאוד, אל יעצמו למסע, בכל שנותיו ישמח, לא יאבד אחת משנותיו, לא ישבות מעבודת הבורא, ויזכור ימי החושך כי הרבה יהיו, ואז לא יוכל לעבוד עבודה, כמו יד שנאמר, בשאול מיוד אלה, והזקנים מתגברים בזקנתם, ויעזרו חיל, ויחליפו כוח לעבודת השם. כמו שאמרו אבותינו זיכרונם לברכה, תלמידי חכמים, כל זמן שהם הזקנים, חוכמה מתוספת בהם, משנה בקינים. ונאמר, עוד ינובון בסביבה, עד השנים רעננים יהיו. הזכיר למעלה, צדיק התמר יפרח שתולים בבית השם, כי הצדיקים שתולים בבית השם מנעוריהם, וגדלים בבתי מדרשות ממחוריהם, כתמר שיפרח, וכארז שגדל בלבנון, כמו אשר בנינו קנטיים מגודלים בנורים. ואמר אחרי כן, הדבר הזה אינם נמשלים לאילנות, כי האילנות והזקנם לא ייתנו חלה, והצדיקים ינובון בסביבה, עוד אמר ועד, גם עד זקנה וסביבה, אלוהים אל תעזבני עד אגיד זרעך לדור, לכל יבוא גבורתך. אז אם כן, הדרך השנייה היא ימי הזקנה, שהם סימנים שמעוררים לאדם, שכל כוחות הגוף שלו נחלשים, כל התאוות שלו נחלשות, וכל זה לרמוז לו שמתקרב הזמן, ולכן הוא צריך להקדיש יותר ויותר לתורה. והרב מזהיר שאדם כשמזדקן לא ימאס בחייו, להפך, הוא יוקיר את השנים שניתנו לו משמיים, כל שנה שניתנה לו משמיים היא מתנה גדולה, וגם עם כוחות הגוף חלשים, אבל כוחות הנפש הם לא חלשים. יכול לחזור בתשובה, הוא יכול לעשות מצוות, הוא יכול לראות תורה. תורה מספרת על חכם אחד שנחלש בימי הזקנה, והיה יושב המורה בפתח בית המדרש, כדי שכל כל המורה שיצא, הוא יקום מפניו ויקיים מפני סביבה תקום, יהיו לו הרבה מצוות כל יום, הוא לא יכול כבר ללמוד, אבל לפחות הוא יקיים את המצוות. העיד לי מישהו עדות נאמנה, שכשהרב עזרא עטייה היה ביום האחרון שלו, הוא כבר לא יכל ללמוד, ולא, שכלו לא היה איתו, והוא כל היום מנע את מסכתות הש"ס, לפי הסדר, כל הזמן, חזר ומנע את כל המסכתות, כל המסכתות, כל היום, הלוך וחזור. והיינו, האדם צריך לדעת שאם נתנו לו עוד יום, נתנו לו עוד זמן, נתנו לו את זה כדי שהוא ימשיך לעבוד את השם, הוא צריך לשמוח בכל יום שניתן. הדרך השלישית, מתוך השש, זה המוסר. כאשר ישמע מוסר החכמים והמוכחים, הקדוש ברוך הוא שלח נביאים השכם והערב כדי להחזיר את ישראל בתשובה, ככה הנביא אומר, השכם והערב, בוקר וערב היו מגיעים נביאים לעורר. היום אין לנו נביאים, אבל יש לנו חכמים שנותנים מוסר, שמוכחים. אדם בטבעו לא אוהב מוסר, אדם לא אוהב שנותנים לו מוסר, הוא מעדיף לשמוע שהוא טוב, חידוש טוב, הוא לא רוצה לשמוע מוסר. למה? כי המוסר לפעמים פוגע בו, פוגע בהרגשת הביטחון שלו, פוגע בהרגשת התמימות שלו, השלמות שלו, מרגיש שפתאום מישהו אומר לו לשים לב וכל מיני דברים. ולכן יש אנשים שלא אוהבים, לא אוהבים לשמוע מוסר. יש אנשים שחודש אלול קשה עליהם, זה חודש שמדכא אותם. אבל האנשים החכמים בדיוק להפך, ככל שאדם יותר חכם, הוא אוהב יותר מוסר. הוא אוהב שהוכח לחכם ויאבק, אוהב שמוכחים אותו, אוהב שנותנים לו מוסר, כי זה מתקן אותו, זה מעורר אותו, הוא ככה רדום, והמוסר מוכיח אותו. כאשר יקשיב מוסר החכמים, יקשיב וישמע ויקנע ויחזור בתשובה. עכשיו הוא אומר פה חידוש, תכף נסביר, ויקבל בליבו כל דברי התוכחות שלא יגרע דבר מדבריהם. הנה האיש הזה ברגע קטון יצא מאפלה לאור גדול. כי את אשר יאזין ויסקיט ולבבו יבין ושב יקבל ואור שמועו דברי המוכיח ויקיים עליו להיות עושה ככל השירות עושה התורה מן היום הזה ומעלה להיזהר כאשר יזהיר ויודע בינה להיטיב עלתה בעדות שורה ונהפך לאיש אחר ומעט אשר קיבל כזאת במחשבתו וגמר עליו ככה בלבבו קנה לעצמו בשעה קלה זכות ושכה על כל המצוות המוסרית. אומר הבן עונה חידוש אחר כך, הוא מוכיח אותו, שאם כשאדם שומע מוסר, שומע תורכה, זה משפיע עליו, זה חודר אליו, והוא מחליט, הוא מקבל מהיום והלאה, אני משנה דרכי,
ואני, ברגע הזה הוא הפך להיות לבעל תשובה, למרות שהוא עוד לא שינה שום דבר, למרות שהוא עוד לא תיקן שום דבר חטא, למרות שהוא לא קיבל עליו שום קבלה, הוא רק החליט שהוא שכנע אותו המוסר, שכנע אותו התוכחה, והוא משנה את דרכו ברגע הזה, הוא מביא ראייה. כן אמרו אבותינו זכרונם לברכה, ויחו ויעשו בני ישראל, וכי מיד עשו, ולא לא עשו עד 14 לחודש, אלא כיוון שקיבלו עליהם לעשות, מעלה אליהם הכתוב כאילו עשו מיד. ואמרו, משנה באבות, הכל שמעשיו מרובי בחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. מסביר רבנו יונה, ראש מקורי למשנה, על פי אבות רבי נתן, שנאמר, נעשה ונשמע, ביאור הדבר, כי האיש אשר קיבל על נפשו בלב נאמן לשמור ולעשות על פי התורה אשר יראו, יש בידו מן היום הזה שכר על כל המצוות, על אשר שמעה אוזנו מדברי תורה, ואחרי זה יום יום ידרוש וישקוד ויסכים, נמצא האיש הזה מה עשה מרובי בחוכמתו, כי לא ידע את הדבר, והנה שכרו איתו, כעניין מה שאמרו ישראל בסיני נעשה ונשמע שהקדימו קבלת המעשה הנפשם לפני השם, בעניין אחר, לא ייתכן שהוא מעשה האדם מרובי במה שהוא יודע. רואה הבן יונה, המשנה הזאת קשה. מה תירוש כל שמעשיו מרובים בחוכמתו? איך אדם יכול לעשות דברים שהוא לא יודע? איך הוא יעשה? איך הוא יעשה דברים שהחוכמה שלו לא השיגה? מה פירוש שמעשיו מרובים בחוכמתו? מסביר הרבן יונה, מעשיו זאת אומרת שהוא החליט לעשות. הוא לא יודע, לא יודע כלום, הוא לא למד, הוא לא יודע הלכות. הוא החליט, מהיום אני מקפיד על כל הלכות שבת. אני מקפיד על כל הלכות לשון הרע. הוא עוד לא יודע, הוא לא למד. אבל מהרגע הזה זה עכשיו כבר כאילו עשה. זה נקרא מעשיו מרובים מחוכמתו. וכמובן הראיה מהר סימן, שאמרו ישראל נעשה ונשמע. איך הם יודעים? הם לא שמעו שום דבר. אבל קיבלו עליהם לעשות. מהרגע הזה מעשיו מרובים מחוכמתו. מזכיר לכם שהבניון הערכה בגדולי הראשונים, ויש לו פה פירוש חדש במשנה של מעשיו מרובים מחוכמתו. וכמובן שמידה כנראה הצד השני ההפוך, אשר לא יתעורר לכל המוכחים, יוכפל עוונו, כי זהו, והקשה את ליבו, ולא ניזה. אדם ששמע המוסר, והיה אדיש, ובכלל לא חדר אליו, לא עניין אותו, ולא רוצה לשמוע, אז המצב שלו הרבה יותר חמור, כי זהירו אותו. כמו שנאמר, תחת גערה במבין, מהקוד כסיל מאה, מהפירוש. אדם שמבין, הוא קיבל את הגערה והתעורר, לא צריך להקוט אותו, לא צריך להקוט אותו 100 מכות בשביל להעורר אותו. הוא חכם, הוא כבר התעורר בתוכחה. אבל אם אדם לא התעורר, כל הנביאים שבאו לירושלים וניבו והזהירו יום יום ואמרו, לא עזר כלום, להגו להם, צחקו עליהם, זלזלו בהם, איימו עליהם, רצו להתנקש בהם, בנביאים. מה התוצאה? שהקדוש ברוך הוא מביא פורענות קשה, כי הם לא שמעו לדברי הנביא. אז אדם שלא שומע על המוכיח, מצבו הרבה יותר חמור, כי זהירו אותו, שלחו לך בן אדם שמזהיר אותך, שמדריך אותך, שמעורר אותך, שאומר לך מה לעשות, אז אתה ודאי שצריך לשים לב. ותחת כי לא נחת מדברי המלאך המוכיח, אז משלחים בו את הפורענות, מידה כנגד מידה, שנאמר, והיו מלעיבים במלאכי האלוהים, ובוזים דבריו, מתעתעים בנביאיו. הם בא מביא את זה, לגבי חוט לשון הרע. אם כן, היו העולבים בנביאים, היו עולבים בשליחים, כמו שהנביא, ישעיהו, עמוס, מלאים, שהיו מזלזלים בהם, היו אומרים, זה אחד כזה מגמגם, הוא יגיד לנו מה לעשות, אמרו על עמוס, עמוס בלשונו, אמרו על ירמיהו, דברים קשים ביותר, וכל אחד מצאו כבר מה לזלזל בו, ומה להגיד, כמו שהנביאים מתארים. מה זה גרם? גרם שלא שמעו את התוכחה, ולכן הדרך השלישית היא לשמוע למוסר, לשמוע למוסר של המורה, למרות שזה לא נעים, לפעמים זה מרגיז, זה כואב, אבל בסופו של דבר זה מעורר את האדם, משפיע על האדם, האדם צריך כל יום לשמוע את תוכחת מוסר. כתוב בפוסקים שהארי היה אומר שכל יום צריך ללמוד מוסר, בעלי ה... פשט, אומרים שלפחות בחודש אלול ועשרת ימי תשובה, אדם ילמד כל יום את הכללים של הראש במוסר, אחרים אומרים הבן יונה, אבל בימים האלה ודאי שאדם צריך לפתוח את אוזנו יותר להקשיב לדברי המוסר.